במראה מה אני רואה? היו בשנית פחדנית מתוקה, לרוב חברותית לא מפחידה, היו לעצמה נאמנה. כמה פעמים ישר ודיברת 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 על החיים והחיים דיברו איתה. כמה פעמים ראית בחלום לאור יום עצים ירוקים אפילו לעוד יום, מול עינייך הם גלים כמות כמו אחרים מגלגלים, מחשבות מיותרות לא, אהבות ישנות גם לא, רק חדש ורק אור מסביב. בשתיקה אני חושבת עליו שעוד לא בא, הוא יכול לפעמים להיות נורא, תלוי מה קרה. מול קיר בלי תמונה, בסלון יושבת המחשבה אליו כמו ציפור נודדת, וכל מה שבפנים היה לאמת עכשיו גורם ללב להתמוטט. וצריך כמו עצים להיות יציבים, להאמין באותה אמת מבפנים, לא צריך להביט לרחוק, מה שצריך לבוא יבוא. תחשבי מהראש, לך עם הבטן, היא מנחה אותך לאמת, איו די, אל תלכי עם הראש, איו, תקשיב